אנחנו עכשיו באולפנים, מישהי צעירה ומבטיחה, קוראים לה נטלי סמימי, אישה המזרחית, היא פה עם אימא של נטליה סמימי. שלום. שלום, שלום, אני אעשה וידאו מפרגן לנטלי. זה נכון, כל שיר שאנחנו עושים, כמעט כל שיר. תודה. מפרגנים לאנשים, נכנסתי לנטלי. פה את הלירה הזאת תותח. לירה, איך להקליט את נטלי? מדהים. כן? איזה שיר היא עושה? עומד לבדי של אייל גולן. סודריה. נטלי, איך ההרגשה להקליט? וואי, כיף, משחרר. כן? כן. מבסוטה? כן, אלוף, אתה... אוהבים אותך, רובי. תודה, מתק. אלוף. מה זה השתפרה? חבל על הזמן. ראית? חכה, זה רק חלק מה שאתה שומע אותה. כן? בבית? כל היום...